העיתונאים הגיעו היום ואני שמח על כך, אבל זה אומר שאולי כדאי להבהיר משהו. זו לא השקת המפלגה, יצא במקרה שהכנס הזה נקבע יומיים אחרי שרשם המפלגות אישר את הקמתה, אז זו לא השקה. אבל זה לא אומר שאסור לנו לשמוח. כי אנחנו צריכים גם ליהנות בדרך הזאת, וגם לעצור לפעמים ולהתרגש ולשמוח, וזו הזדמנות טובה לשמוח, כי לפני 48 שעות כולכם הפכתם לחברים במפלגת יש עתיד. אני באתי הנה היום כדי להציג בפניכם את פרק המצע הראשון שלנו, שעוסק בנושא השירות הצבאי והאזרחי, ומפרט מודל של שירות שווה לכולם. אנחנו מתייחסים למצע הזה ברצינות, והפרקים שלו התפרסמו בזה אחר זה, כדי ליצור דיון ציבורי אמיתי בבעיות האמיתיות של מדינת ישראל. בחרנו להתחיל בפרק הזה דווקא בגלל העימות שמתנהל בכנסת על חוק טל, אבל גם מפני שאנחנו רוצים למנוע מהנושא החשוב הזה, שיש לו משמעות לכל אזרח ולכל אזרחית בישראל, להפוך לתעלול הבחירות של מישהו. יש ריח של בחירות באוויר, וכשיש באוויר ריח של בחירות, כולם, כל הפוליטיקאים, הופכים להיות אזרחים מאוד מודאגים, והם מגלים לפתע, לתדהמתם, שיש בישראל לא מעט דברים שדורשים תיקון, והשירות לכולם, הצורך שלנו כחברה במודל אחר של שירות, הוא אחד הדברים האלה. ופתאום כולם מגלים שצריך למצוא מודל חדש. הדבר היחיד שהם לא יודעים להגיד לנו הוא איזה מודל. מאז ה-20 לפברואר, היום שבו בג"ץ ביטל את חוק טל, אחרי עשור של מאבק פוליטי ותקשורתי סוער, כולם אומרים שבאמת צריך לעשות משהו. אבל איש לא הציג בפנינו פתרון אמיתי, עמוק, כולל, רציני, בעיקר רציני, שיביא את הבעיה הסבוכה והכאובה הזו לידי פתרון שהחברה הישראלית יכולה לחיות איתו. חיים משותפים, מוסכמים, לא רק של שוויון בנטל, אלא גם של שוויון בזכות. כי השירות הצבאי או האזרחי הוא זכות שהופכת את אלה שמשרתים לאנשים טובים יותר וראויים יותר. אנחנו נציג היום פתרון כזה. לא סלוגן בחירות, לא סטיקר, פתרון אמיתי שנבנה על פני תקופה ארוכה, יחד עם אנשים שאינם בהכרח חברי המפלגה, כמו ראש אכ"א לשעבר, האלוף אלעזר שטרן, ונציגים מתוך תנועות המחאה, חלק מהם יושבים כאן באולם, ומשפטנים, וגם חרדים. גם חרדים שישבנו איתם והתייעצנו איתם. וגם הם אמרו לנו, אנחנו לא יכולים יותר. גם להם נמאס. אני יודע שחלק מהציבור חושב שאם בג"ץ ביטל את חוק טל, אז הוא מבוטל. זה לא עובד ככה. חוק טל לא בוטל, הוא בתוקף עד ה-31 ביולי, ועד אז אתם תשמעו לא מעט הצעות שאין מאחוריהם כלום, וימכרו לכם שהממשלה נפלה בגלל זה. אבל אם לא נעשה משהו, מיד אחרי הבחירות, נתניהו, ליברמן, מופז ומפלגת העבודה יתכנסו כמו תמיד, והם ישנו סעיף או שניים, והם ינסו להמשיך את החוק כדי לא לריב עם מה שמכונה השותפים הטבעיים. ותפקידנו הוא לא לתת לזה לקרות. מפני שהמצב הקיים הוא לא מוסרי, לא הגון ולא מעשי. מפני שהמצב הקיים מפצל את המדינה שלנו לשניים, למשרתים ושאינם משרתים. אני חושב שכאן אנחנו נתפרק מיאיר לפיד כדי
לחזור אליו